אנחנו בניסוי נדליק קיווי. רגע, תראי, אנחנו רוצים... זה הקיווי? גם אני משתתף בניסוי, תצלם. וליד הוא בעל הבית ובעל בעל המעבדה. אנחנו, תצלם אותי. אנחנו כאן נשים את הקיווי, אנחנו נדליק אותו, ואיך הוא ידלק? הבאת עם משהו לזרוק אותו? שנזרוק אותו למטה? זה הקיווי בעל הבושם. ככה נקרא לו בניסוי. זה כמו גוש חרא, האמת, אבל בסדר. כוס מים שנחבר אותו. שנייה. קצת קר, לא? ליה, תגידי משהו בקשר לניסוי. קיווי, בושם וגפרורים. אתם תבינו כבר. צלם את ההבחנה הזאת. מאחורי הסורגים 2. אוהד הפועל מסריח. אנחנו גוש חרא, פשוט. שים פה בצד. טוב, זוז. כן, בזמן שאני... תיקח את הבושם, בזמן שאני שם אתה גם ממשיך להשפריץ. אבל לא שהיד שלי שם אתה מזיין אותך. אוקיי? אוקיי חברים, הניסוי הולך להתחיל. אתה חייב לברוח. לא, סור. זוז, איתם, סגורים. עוד פעם. גדול. אם יש משהו, יש לי כוסים. שמו את זה על כל בוטק עכשיו, כל העיר. זוז. כן, תמל, זוז, תפסקה להדליק כבר. תעשה קצת אחר. תשפיץ מהר. לא, זה לא ידלק. זה לא ידלק. תעשה כאן, הנה. עכשיו, מהר. להדליק את האצבע, תמל. איזה אצבע? זה את שניכם. למעלה, פה. הנה. אני לא רואה. חזק. תמשיך. הבחנה. זה הבחנה. לא שלי רע. תעיף את זה. אופן עושה לי שלום.